Okay, שלום <shield> חברים, הסרטון הבא הוא על uh, סדרות, אנחנו נעשה חישוב של גבול, די פשוט. הגבול הוא אין שואף לאינסוף של 1 חלקי n בריבוע, לחלק ל-1 חלקי n בשלישית ועוד 1 חלקי n ברביעית, קיים, לא קיים, מה? טוב, קודם כל, כל מציבים, כשאני מציב אין שואף לאינסוף, למעלה אני מקבל 0, וגם למטה אני מקבל 0 ועוד 0 שזה 0. אז יש לנו 0 חלקי 0. אהה, אבל אני רואה שזה בצורה של שבר ו... או לא שאני אעשה מכנה משותף, או שאני אגיד, אוקיי, אני רואה שהחזקה הכי גבוהה, אנחנו הולכים לכיוון של איזושהי דומיננטיות, היא n ברביעית. בוא נכפיל מונה ומכנה ב-n ברביעית, ובוא נראה מה קורה. כן, החזקה הכי גבוהה פה בכל החזקות, למטה זה n ברביעית, אז בוא נכפיל מונה ומכנה ב-n ברביעית, זה מה שאנחנו נקבל. אחרי צמצום, בוא נסתכל הלאה למעלה, והלאה למטה, כל אחד בנפרד נקבל. n בריבוע, פה נקבל n ופה 1. טוב, עכשיו אנחנו בפולינום חלקי פולינום, אמנם זה אינסוף חלקי אינסוף, אבל פולינום חלקי פולינום, ואנחנו יודעים שעכשיו זה דומיננטיות. אז במונה יש לי את n בריבוע לבדו, אבל במכנה יש לי את n ועוד 1, מבין שניהם שn שואף לאינסוף, ברור שn שואף לאינסוף, הוא דומיננטי. אז בעצם, במונה הדומיננטי זה n בריבוע, במכנה זה n, אז הגבולות האלה שקולים. לא, כן, הם שקולים בדיוק כי עושים אותו דבר. אז אם יש לנו את הגבול שאין שואף לאינסוף של n בריבוע חלקי כן, n אחרי צמצום זה הגבול שאין שואף לאינסוף של n שזה שווה אינסוף. ופה אנחנו מסיימים. אז הרבה הרבה בהצלחה. נשתמע.